רואים. אוקיי, אז אני התבקשתי לדבר כאן על ספר של התלמידה שלי, טליה דיסקין, שנקרא לשון החוק בשפת הילדים, משפט וחברה בעיתונות הילדים בעשור הראשון למדינת ישראל. הספר היה, התכנון היה כבר אמור לצאת עכשיו, אני מבין שהם רואים שם ממש ממש בשלבים הסופיים, הוא יוצא בהוצאה לאור של מכון בן גוריון, בסדרה שהיא בשיתוף עם מכון בן גוריון. אז אני הייתי, כמו שאתם חלקכם פחות יודעים, אני הייתי מנחה של טליה בעבודת הדוקטורט שעליה מבוסס הספר הזה, ולכן אני לא הדובר האידיאלי לדבר על הספר כאן, כי אני קצת משוחד, האמת שדי ססתי, אבל אפילו עליי לחץ. אבל אני באמת חושב שללא קשר לעובדה שאני הייתי מעורב במקצת בשלבים הראשונים של תהליך הכתיבה של הספר הזה, שזה ספר מצוין וזה מה שאני רוצה לדבר עליו כאן אחרי סיכום ממש ממש קצר, גם הדברים שלי יהיו קצרים יחסית. אז הספר של טליה עוסק באופן שבו עיתונות הילדים של העשור הראשון לאחר הקמת המדינה התייחסה למשפט הישראלי, ומתאר כיצד עיתונות הילדים שימשה ככלי לחברות, חברות משפטי של קהל הקוראים. הספר עושה את זה תוך בחינה של שלושה מקרי בוחן. טליה עוסקת בחינוך הקוראים הצעירים בעיתונות הילדים, לשמירת החוק ביחס למשטר הצנע שהיה קיים בארץ בשנות ה-50, ביחס לחוק לימוד חובה וביחס לחציית הגבולות של הארץ, כלומר בין השאר ביחס לחצייה של הגבול על ידי חיילי צה"ל במסגרת פעולות התגמול בשנות ה-50, וגם כאשר היה מדובר בחצייה לכיוון השני, למשל במסעות של צעירים ישראלים לפטרה. שהם מקובלים אז, או היו קיימים אז. הקורפוס המחקרי שבו עשתה טליה שימוש כלל ארבעה עיתונים מרכזיים, דבר לילדים, משמר לילדים, הצופה לילדים והארץ שלנו, ואני אער בארץ אגב, אלו לא היו עיתונים היחידים, מאוד מעניין, למדתי את זה גם מטליה, שהיו למשל עיתוני ילדים קומוניסטיים, כל העם לילדים וכל הנוער. היה עיתון בשם חירות לנוער. היו עיתוני ילדים חרדים כמו מודיע הצעיר, שכולם גם נראים לי מאוד מעניינים, ואני חושב שמתישהו יצטרכו להסתכל גם עליהם. שאלה מרכזית, המסגרת, שאלת המחקר של הדוקטורט אחר כך של הספר, שהיא שאלה מרכזית בכלל בחקר ההיסטוריה של המשפט בישראל, וגם ספציפית בשנות ה-50, היא עד כמה הייתה החברה הישראלית מחויבת לרעיון שלטון החוק, ויש תשובות שונות, היו תשובות שונות במחקר של היסטוריונים של משפטים, של סוציולוגים, של אנשי מדעי המדינה לשאלה הזאת, זו שאלה שקיימת לגבי העבר, כמובן כולנו חושבים על זה גם בהקשר של ההווה והעתיד שלנו, ישראל ושלטון החוק, נכון? יש כאלה שטוענים שלאופי האי-לגליסטי של החברה הישראלית, אפשר לראות שפרינצק, יש טוענים שהחברה הישראלית קידשה תמיד, גם בשנות ה-50 את רעיון שלטון החוק, ניר כאן הוא אחד מה... דוברים המרכזיים של הגישה הזאת, וטליה מציעה בדוקטורט שלה דרך העיון בעיתונות הילדים, עמדת ביניים מורכבת ומעניינת, כשהיא מראה שעיתונות הילדים שימשה באמת כלי לביצור רעיון שלטון החוק, אך לא באופן מוחלט, ואצלה ההבחנה היא בין המקרי בוחן השונים. זה נכון, היא מראה שהעיתונות הילדים חינכה, חברתה את הילדים לשמירת שלטון החוק בהקשר של הצנע ובהקשר של חקיקת החינוך, אבל לא בהקשר הביטחוני. שוב פעם משהו שמאפיין את החברה הישראלית כנראה גם היום. כי בהקשר ביטחוני התייחסו עיתונים לפורעי חוק באופן סלחני, למשל כאשר תיארו באהדה ובהבנה את פעולות נקם ואלימות, כמו הטבח שהיה בקיביה ב-1953. אז יש סרט וידאו, היא, תדעי בארצות הברית עכשיו, אז היא לא הייתה יכולה להיות כאן, אבל היא הקליטה סרט וידאו והיא תרחיב עוד על, על הספר שלה בסרט, שתכף נראה אותו, ומה שאני רוצה לעשות באמת בדברים הקצרים שלי זה להצביע על שני מאפיינים שהופכים לטעמי את הספר הזה לספר מצוין. המאפיין הראשון של הספר הזה הוא שזהו מחקר המקיף ביותר עד כה, בוודאי הספר ראשון, שעוסק בהיסטוריה של התודעה המשפטית בארץ. תודעה משפטית זאת אומרת איך נתפס המשפט לא על ידי הפרופסיונלים, אנשי המקצוע, על ידי אדיוטות. כי הכותרת של הכנס השנה היא פרופסיונלים, הפרופסיה המשפטית, אבל עולם המשפט, כמו שכולנו יודעים, לא מוגבל רק לאנשי מקצוע. המשפט נוגע למשפטנים, אבל גם לאדיוטות, ואי אפשר לדעתי באמת להבין את המשפט ואת ההיסטוריה שלו, בלי לקחת בחשבון את האופן שבו המשפט נתפס על ידי אנשים רגילים.
מבוגרים, למשל העיתונאים שכתבו בעיתונות הילדים, שרובם היו אנשי חינוך ללא זיקה פורמלית לעולם המשפט, וגם הילדים שקראו ולעיתים כתבו בעיתוני הילדים של שנות ה-50, זה קצת נקודה שדומה למה שחפצלת אמרה קודם לגבי העניין הזה של ההבדל בין המשפט עלי ספר והאכיפה של המשפט, או ביצוע שלו בפועל. יש עולמות שלמים של המשפט שקיימים מעבר לספרים ומעבר לדוקטרינות המשפטיות, והם גם חשובים גם מעניינים, והבנה קומפרהנסיבית של המשפט חייבת לקחת אותם בחשבון. אז בוודאי שיש בעיה, הרבה יותר קל לחקור כללים משפטיים שכתובים עלי ספר, כי בחקר התודעה המשפטית יש בעיה שקשה מאוד לשחזר אותה. אני מניח שזה יהיה פחות נכון בעתיד, כאשר ממשיכה של תליה יכתבו למשל תפיסת המשפט בציבור הישראלי בעשורים הראשונים של המאה ה-21, כי בעתיד יהיה אפשר, היסטוריונים של המשפט בעתיד יוכלו בקלות לשחזר תפיסותיהם של כותבים, שהם רגילים, שכותבים למשל לילדים ולנוער, או סתם מבוגרים רגילים, של מחנכים, של ילדים, דרך מחקר, למשל כמותני של סרטונים בטיק טוק, או באינסטגרם, או בטוויטר. כי אני מניח שיש איזה שורת בעולם שכל מה שאנשים כותבים בטוויטר או בפייסבוק שלהם נשמר, ואז עוד 100 שנה יחזרו לה ויגלו מה הישראלים חשבו על המשפט הישראלי ועל השופטים בשנת 2022. כולנו יודעים מה הם חשבו, אבל היסטוריונים יכתבו את זה, אוקיי? אבל לא ככה דבר ביחס לתודעה המשפטית בעבר, כי בעוד שהבעיה של היסטוריונים של העתיד תהיה אולי עודף מקורות שמהם אפשר ללמוד על התודעה המשפטית, הבעיה של היסטוריונים בהווה שעוסקים בהיסטוריה של התודעה המשפטית בתקופות שלפני הופעת האינטרנט היא של מחסור במקורות מהעבר בנושא הזה. אז זה מוביל אותי למאפיין השני של הספר. מחקר היסטורי חשוב ופורץ דרך הוא הרבה פעמים מחקר שמבוסס על מקורות שלא נעשה בהם שימוש קודם. אם נדבר ספציפית על היסטוריה של משפט, רובנו מבססים את מחקרנו על קבוצה די קטנה של מקורות, פסקי דין, חוקים, מסמכים שקשורים לתהליך החקיקה, חומרי ארכיון מסוגים שונים, עיתונות יומית, אולי מאמרים וספרים משפטיים, לפעמים כשזה אפשרי גם רעיונות בעל פה. הרעיון לחקור את ההיסטוריה של משפט דרך ספרות ילדים, וספציפית דרך עיתונות ילדים, שזו תצוגה מיוחדת של ספרות ילדים, הוא מאוד מקורי ומאוד לא שגרתי. לא היה מחקר שעשה שימוש במקור הזה בהקשר הישראלי עד כה, ואני גם לא מכיר מחקרים רבים שעושים את זה בהקשר שיטות משפט אחרות. אני כן יש כתיבה, זאת אומרת, קצת עשיתי בדיקות בזמנו וגם עכשיו, כדי להסתכל על מה כתבו במקומות אחרים בעולם, תוך כדי שימוש במקורות מהסוג הזה. תראו, יש אנשים שכותבים, אצלנו זה לא כל כך נפוץ, אבל במקומות אחרים בעולם, נגיד, יש הרגליתי הרבה עניין בספרות ילדים במשפט, דרך מחקרים למשל שעוסקים בהארי פוטר והמשפט, זה משום מה, יש ספר שישב בצרפת הזה, יש שם כתיבה אמריקאית, אבל זה כמובן לא כתיבה היסטורית. עכשיו, יש אנשים שחוקרים ספרות ילדים וגם עיתונות ילדים, יש אנשים בחוגים לספרות, לחינוך, אפילו היסטוריונים שעוסקים את זה, שעוסקים בזה, מישהו אולי חלקכם מכירים, בהקשר הישראלי, יש חוקרות כמו זוהר שביט או יעל דר שכתבו על זה. גם, אני נתקלתי, מעניין זה, יש יחסית, נראה לי די הרבה חוקרים וחוקרות ישראלים שעוסקים, אז אני רק אזכיר ככה, כי זה באמת שיש את זה כשנתקלתי בזה. נתקלתי למשל במישהי בשם דפנה צור, שהיא ישראלית שעובדת בסטנפורד, במזרח אסיה שמה, וכותבת על דברים מאוד מעניינים, כמו היסטוריה של לאומיות או היסטוריה של זהות תרבותית. יש לה מאמר יפה על סיפורי מדע בדיוני צפון קוריאנים שהתפרסמו בעיתון הילדים הצפון קוריאני, אדון מונהק. שאני מניח שאף אחד מכם לא קרא אותו, אנחנו קראתם הארץ שלנו, מעריב לנוער, בשנות ה-50 וה-60. אבל מחקר מהסוג של הספר של תליה, שדן לא סתם בעיתונות ילדים, אתה טוב קונס, אלא בממשק בין עיתונות הילדים ובין עולם המשפט, זה מחקר חדשני, הן ביחס לחוקרי המשפט, וגם אנשים שעוסקים בספרות ילדים, בחוגים כמו חינוך וספרות. אז שני המאפיינים של הספר שמניתי, העיסוק של תליה בהיסטוריה של התודעה המשפטית הישראלית, והשימוש בעיתונות ילדים כמקור להיסטוריה הזאת, הם לדעתי מאוד חדשניים, המאפיינים האלו מסבירים, אני מקווה, מדוע אני חושב שהספר של תליה הוא ספר מצוין. אני שמח מאוד שהספר מתפרסם בימים האלו, ושניתנה לי הזדמנות לדבר עליו בפניכם. תודה.